האם אתה מכיר, רגע, אני לא יודע איך אומרים את זה, חוק נכסי נפקדים? כן. אוקיי, אז מה דעתך על זה? אני לא לגמרי בקיא, אני יודע שזה קשור ליחסים של פלסטינאים שאפשר להפקיע אותם. זה בגדול... כן, ב-1950 ירושלים בעיקר מפעילים אותו. כן, גם ביפו, גם... לא, כי נגיד ביפו, כאילו כל הבתים של הערבים שברחו, עזבו, זרקו, שלקחו אותם. אז השאלה באה ממישהו פלסטיני דרך אגב, מה דעתך? זה החלק שאני רוצה האמת. מה דעתי? אני חושב שזה בהסכם עתידי, זה אמור להיפטר בצורה של פיצויים. אוקיי. זו דעתי, הם אומרים לקבל כסף על זה שגירשו אותם מהבתים שלהם בגדול. איפה גדלת? גדלתי בבאקה ובאבו-טור, פה בירושלים, 500 מטר מפה. ואיפה נולדת? נולדתי במרוקו ועלינו ב-1956. ואיך זה שמצאת את עצמך בתוך בית של ערבי של פעם? לא, אנחנו קנינו אותו מיהודים, שאחר כך האזור שלנו זה היה באבו-טור. באבו-טור זה היה משפחות או שנהרגו במלחמה או שנפצעו ב-48. אחר כך המשפחות האלה כנראה עזבו, ואז אנחנו קנינו את הדירה. אוקיי. וזה היה בית פעם של פלסטינים? הם באו ב-1967, הם גרו בדהישה, הם באו ורצו לראות את הבית. אוקיי. אז השאלה, מה דעתך על זה? מישהו פלסטיני שואל, מה אתה חושב על זה ש... אלבר קאמי אמר, בין הצדק לבין אמא שלי אני תמיד בעד אמא שלי. אתה מכיר את חוק נכסי נפקדים? חוק נכסי נפקדים. זה החוק ב-1950, אחרי המדינה, שלקח הבתים של הערבים שברחו. מה אתה חושב על זה? זה מה שהם רוצים לדעת. הם לא לקחו בתים שלהם. חומייני לקח בית שלי, תיתן בחזרה, וישראל נותן להם חזרה. חומייני לקח את הבית שלך? חומייני, כן. כן? כן. אני הייתי חנות, היה לי חנות, היה לי בית, היה לי רכוש, היה לי אדמה, היה לי... זאת אומרת, יום אחד אתה בא והם... 20 מיליון דולר היה לי רכוש, הכל לקח. זאת אומרת, יום אחד אתה בא ו... 4 ימים לפני שמלך עוזב הארץ, איראן, אני עזבתי. הם אמרו לי, תלך. עם ילדים שלי לקחתי 3 ילדים קטנים וברחתי עם מזוודה אחד. טוב. מה אתה אומר על זה? עכשיו הם רוצים בית שלהם, גם אני רוצה בית שלי. הם אומרים, דבר עם איראן, כן. כן. כל יהודי שפה מעיראק, מסוריה, מאיראן, מכל העולם יהודים באים והם לוקחים רכושים שלהם. הם לקחו את הרכוש שלהם. הם עשו 3 אדמות, היה לי 500 סקוואר מטר, 600 סקוואר מטר, הם עשו מסג'ד והם עשו בית ובנו ועכשיו הם גרים שם ואני פה. היית מאז? חזרת מאז? אם אני הולך הם תופסים אותי. כן. טוב, אל תלך. מה את חושבת על החוק נכסי הנפקדים מ-1950? זה, מה? לא זוכרת את החוק הזה. אוקיי, זה שהבתים של הערבים שהם עזבו, שהממשלה לקחה. המדינה לקחה. טוב מאוד? אוקיי, למה? כי הם עזבו, חלק אולי מרצונם וחלק הם לא, אבל כמו שלקחו את הבתים שלנו באירופה ולא מחזירים לנו, אז אין מה לעשות. זה כנראה המציאות בעולם. אז השאלה זה כאילו על הבתים הערבים פה באזור, מה אתה חושב על חוק נפקדי יסוד ב-1950, שנות ה-50? בוא תגיד לי בדיוק מה החוק, אז אני אוכל להגיד לך מה אני חושב. שאלה שהערבים שברחו... אחוז נטוש? כן. נגיד שמדינת ישראל לא חשבה מספיק על לאן הדבר הזה יוביל, ובסופו של דבר עשו עוול לאותם ערבים שרצו לחזור, שיכלו אולי לחזור לפה, ואני לא חסיד גדול של החוק הזה, אבל זה כבר היסטוריה, זה כבר
היום כבר את הנעשה אין להשיב. השאלה אם הדבר הזה נשאל כדי להכשיר גם עוולות בעתיד בגלל שהדברים נעשו לפני 50 שנה. שזה בדרך כלל המוטיבציה של מי ששואל. אז זאת השאלה, אם מי ששואל כרגע, אני לא יודע מי מנהל את הדבר הזה. מישהו פלסטיני. מישהו פלסטיני שואל את השאלה. מישהו פלסטיני. שלא איבד רכוש או משהו, סתם הוא רוצה לדעת מה ישראלים חושבים על זה. וישראלים חושבים שזה אחד ממרכיבי הסכסוך, אבל אני צריך לחשוב, זה לא בשביל לענות על המותן ככה. טוב. אתה מכיר את חוק נכסי נפקדים? נכסי נפקדים? כן. שזה קשור לירושה? כן. ב-1950, 52, היו כל מיני חוקים במדינת ישראל על הבתים של הערבים שעזבו, נזרקו, כל מיני, וכן, מכרו אותם, כאילו. אז מישהו פלסטיני רוצה לדעת מה דעתכם. וזה בצד הולך בשנייה. מי זה מצולם? למי? לפרויקט שאני עושה כל מיני נושאים קשור לישראל, פלסטינים, דברים כאלה. זה לא בא מהשמאל, זה לא בא מהימין, כאילו. סתם מעניין אותי. דניאל נעים מאוד. היי, קורי, נעים מאוד. קורין? קורי. קורי? קורי, כן. אז מה אתה חושב? אז מה אתה חושב על החוק? זה מה שהוא רוצה לדעת. היות שאני לא מכיר את תוכנו, אין לי דעה מוצקה עליו. אוקיי. אתה חושב שזה בסדר שהבתים של ערבים שעזבו, מכרו, נמכרו? כאילו הם נפקדו מידיהם. לא, רגע, היות שאני באמת לא יודע למי זה מצולם, מה עושים בחומרים האלה? מה שאתה אומר, אתה אומר. אני לא חותך, אני לא... מי זה הולך? לא, באמת מעניין. לי. ביוטיוב. לאנשים שצופים. אנשים בחו"ל רוצים לדעת דברים מישראלים. אוקיי. בלי לחץ. זה לא במה, זה לא. א', זה אני נגד זה לחלוטין, שונא את זה. אתם צריכים להסביר, סוג של הסברה של, אתם צריכים להסביר מה אתה חושב על כל מיני דברים. אתה יכול להיות בעד, נגד, לא אכפת לי. זה לא בא מכיוון שני. אני לא מכיר את החוק, אין לי דעה מוצקה עליו. אוקיי. הנה, אותו שמאלני, סתם. מה אתה חושב על החוק נכסי נפקדים? לא, אני לא יודע מה זה החוק הזה בכלל. אוקיי, ב-1950, אני אסביר לך, 1950 וכמה שנים, זה שהם לקחו הבתים שהיו פעם של הערבים לפני 48, והעבירו אותם בבעלות של המדינה, והמדינה החליטה מה לעשות איתם, נגיד למכור לעולים חדשים. סבבה. אתה חושב שזה בסדר? לא, מה פתאום? אז למה? שלקחו לאנשים... במלחמה של 1048, כן. 1948. מהבחינה של מלחמה, אז סבבה, מה שהפסדת במלחמה, אז הפסדת. אז מאמין שאם הפסדת את הבית שלך, אז זה גם היה מלחמה מאוד... שני הכיוונים. הם תקפו, אנחנו תקפנו, סבבה. אבל אני חושב שאחרי שהמלחמה נגמרה ויש עדיין אנשים שגרים שם, אז אין סיבה. לא, אין אנשים שגרים, גרשו אותם. או הם עזבו ולא נתנו להם לחזור, זה הרוב. מה, אני חושב אם זה בסדר או לא? מה אתה חושב על זה? מישהו פלסטיני שואל. אני חושב שאלה ממש קשה. כן, ביקשת. קוראת על החוק הזה? לא. נו. אני לא מסכים עם אם מישהו עזב את הבית שלו ב-48 בזמן המלחמה, לא נתנו לו לחזור, המשפחה, עדיין נשאר הבית, הממשלה לקחה אותו. האם זה בסדר? אם זה לגיטימי? אם לא? מאמין שהיה צריך לקבל סוג של פיצויים או סוג של תמורה מסוימת לבית שנלקח לו, אבל אתה יודע, בסך הכל זה מלחמה, אז אם הפסדת ב-48 מלחמה, אז אני לא יכול להצדיק שאחרי 60 שנה תבוא ותדרוש את הדברים שלך אחורה. אנחנו לא קיבלנו את מה שלקחו לאנשים בשואה. יש אנשים שכן, יש אנשים שכן קיבלו. אני לא יכול להשתמש בשואה. כן, תשכח מהשואה. Do you know about the absentee property law from 1950s? No. Okay, so in the 1950s, from the homes that the Arabs had here in Jerusalem or in Jaffa or other places, the government took them over and then sold them off. So somebody who's Palestinian actually asked this question, what do you think of it? And do you know anything about it? Okay. You can say whatever you want. I know that a lot of the Arabs left in 1948,
And I also know that they were given the chance to have part of a state, and they turned it down. Oh, yeah. Yeah. No, we're talking about the homes themselves, though. And their homes went, and and their Arab brethren stuck them in refugee camps. What do you think of the homes themselves? The Jews looked after their own, as they always do. But what about the homes themselves? That's what he's asking. Should something happen to them? No, it's like Pakistan and India. What happened to Pakistan and India? That's life. I mean, exchange of populations and Yes, what about sorry, all the Jews who it just lost their happened. homes in Germany or in Poland or anywhere else? They're going to go back and take them? I know somebody who came... Oh, just a minute. I've got a friend who lived many years in Paris. Her parents had a home in Casablanca. He had a coffee shop in Casablanca, and they went on a roots tour, and they went back to visit the home. And he goes to the local coffee house or whatever, and they remembered him, her father. They remembered him. And he said, yes, I remembered him. And they got talking, and they started getting friendly, until the fellow said to him, you know the truth, we were glad when you Jews went, we could take all your property. So that's a true story, take it as you want. That's the way the cookie crumbles. Hey you guys, so I'm the translator working with Corey in this very crazy place. Show them the crazy place that we're in. If you want to hear more about what these people have to say, my people have to say, donate and you can hear much more.